כולם פה באנרגיות של שגעה וטירוף. קבלו מוכה! אני מאוד לא החלטית. אגיד לכם איפה זה בעיקר מתבטא בגברים. באמת, אף גבר שהייתי איתו לא הייתי שלמה. אני חושבת שכל העניין של החוסר החלטיות גם מתחיל בגלל הגירושים של ההורים שלי. ואמרתי, וואלה, איך אני יכולה לבחור בן זוג? זה גנטי אצלנו לבחור לא טוב. תמיד הייתי צריכה לבחור בגירושים האלה, כאילו, אם ללכת לאבא או ללכת לאמא. החוסר החלטיות שהיה לי פגע בי במקומות הכי כואבים. הפסדתי דברים מאוד מאוד מהותיים. דברים גדולים שפשוט התפוצצו לי בידיים. היה לי קטע שהייתי מתלבטת על שני דברים, נניח תאוגות, אז תמיד אבא שלי היה אומר לי, כאילו, מה את מתלבטת? קחי את שניהם. אדם אני ככה עם בנים. זה דפק אותי, חבר'ה, אני אומרת לך, זה דפק אותי. אפשר להתלבט לנצח. יש בטוח מיליון דירות, יש בטוח מיליון גברים. קיבלתי שיעור מטורף. הדבר הכי גרוע שגבר יכול לעשות זה לבוא ולהגיד לי, מה בא לך לעשות? את מחליטה. אני צריכה אחותי גבר שיחליט בשבילי. גבר שיבוא ויגיד לי, נשמה, זה השמפו שלך, כאן את גרה, אנחנו ביחד ואת בהיריון. כשגבר אומר לי, תחליטי את, אני אומרת לו, החלטתי. נפרדים. אני אוהבת אתכם, לילה טוב, ביי. אני מרגישה שההופעה הזו הייתה טובה. לא מושלמת, אבל אני לא צריכה שהכל יהיה מושלם. מספיק טוב, זה המושלם החדש. יס מן, שני עד רביעי, 8:45, ביס דרמה וביס VOD.